Trio Project, When They See Us, take 3. Action! Ready? מי פה יש לי?
Ariel. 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 אריאלקי, בת כמה את? אני ללה. את ללה? את פה? כן. אני ללה? כן. את פה? אני פה. את פה? עכשיו בואי תדקלמי את הדקלום. קטנה? בטבע.
באתי... לא. את רוצה רגע להקשיב? קטנה, קטנה. באתי... עכשיו אני... עכשיו אני... היום ה-31 במרץ, שנת 2000, אריאלי שלנו בת שנתיים. אריאלי.